מרכז הספורט הלאומי תל אביב, המקום שמוציא אתכם מהשגרה ומכניס אתכם לאווירה. אצלנו תמצאו עשרות מתקנים מקצועיים לימי גיבוש חווייתיים. אז מה יש לנו להציע לכם? 4 מגרשי כדורסל, 5 מגרשי קט רגל, 16 מגרשי טניס, אצטדיון אתלטיקה מקצועי וולודרום, מתקן בינלאומי לרכיבת אופניים. וכל זה במקום אחד, 220 דונם בלב תל אביב. אז קחו פסק זמן מהעבודה ומהעסקים, גלו מחדש את היכולות שלכם ותכבשו שיאים חדשים. מרכז הספורט הלאומי תל אביב, מקום מנצח.